יש לך אולי שקל? אין. הכל בסדר בבית? אומרים שהרב נעצר. זה לא נכון. זה סתם שמועות. הרב רבינוביץ. סליחה, גברתי, לא דיברתי אלייך. אומרים שהוא לקח כספים גם מהישיבה. כספי צדקה. נראה גם שהוא סוחר בכל מיני דברים בשוק השחור, עתיקות או משהו כזה. סליחה, בנות, לשון הרע לא כאן במאפיה, בסדר? הוא סוחר גם בעוד כל מיני דברים, לכי תדעי. אבא שלי לא עשה כלום. הוא לא שם בשום דבר, אתם תראו את זה. הלחם. באמת? אני לא רוצה לצאת מהבית. אני לא יוצאת מהבית שנה עכשיו, עשו ממנו הסתם. די, דבורי, אל תדברי, ככה לכת אשתי מהר. ככה זה יהיה מעכשיו. אלה יהיו החיים שלנו. מי זה? אני לא רוצה לדבר עם אף אחד. אולי זה דוד, לא יבוא לראות מה שלומנו. הלחם שלכן. תודה, אנחנו מסתדרות. היכן לי סליחה? רציתי לדעת אם הגיע המכתב שלי. איזה מכתב? אוי, אני שכחתי מזה לגמרי, מכל הבלגן שהיה פה. אני לא זוכרת בכלל איפה שמתי אותו. אז התשובה היא לא. לא קיבלתי שום מכתב עכשיו. סליחה, דניאל, וזה באמת לא זמן טוב. אני מבקש דקה. רק דקה, פה במטבח, בדלת פתוחה, אם אפשר לדבר וזהו. ובגלל זה כתבתי את המכתב. פחדתי שתאבדי את השידוך בגללי. למה? מה אכפת לך מהשידוך שלי? אכפת לי מה את מרגישה. הדבר האחרון שרציתי זה לפגוע בך. אבל עשית משהו מאוד פוגע. אני יודע איך אני לא ישן, אני לא אוכל, אני כל היום חושב רק עלייך. עלינו. דניאל, די. לא צריך את ההצגות האלה יותר. אתה השתמשת בי כדי להיכנס לישיבה, אתה בעצמך אמרת. אני אמרתי את זה רק כי לא הייתה לי ברירה. מה אתה מדבר? הוא הכריח אותי. הרב, אבא שלך. הוא אסר עליי להיפגש איתך, הוא ביקש שאני אשמור את זה בסוד. אני לא ידעתי מה לומר כדי להרחיק אותך, אז אמרתי שרק ניצלתי אותך כדי להיכנס לישיבה, אבל זה לא נכון. הייתי חייב להגיד את האמת. אם את צריכה משהו, אני פה בשבילך.